הכל התחיל מזה, בשבילי, מבחינת האירוע, שהייתה מסיבה שם בנובה, וזה מסיבה של מוזיקה, של שמחה, של אימפרוביזציה כללית, סוחפת, שיש לה קשר עם משחק גם. התקפה הברוטלית על האירוע הזה היא קטיעה באמצע של מהלך שיכול היה להתפתח, התפתחות אומנותית כלשהי. כשהתחלתי לכתוב את המחזה הזה, זה היה זמן קצר מאוד אחרי האירוע, אחרי 7 באוקטובר. זאת אומרת, לא היה לי מרווח זמן אפילו, ומהרגע הראשון היה לי ברור שאני כאן עם חטוף וזמרת, עם שחקן וזמרת. היה קושי מאוד גדול להלחין, מצד שני, מכיוון שזה נעשה ממש יום ביומו אחרי שהדברים קרו, או בזמן ממש, אז הייתה מין תחושה כזאת שהשירים עוזרים לנו להישאר שבויים. ניסיתי, למרות המילים שהן לא תמיד פשוטות או קלות, לפשט את זה. בואו ביחד, עד סוף הפחד, עד עברנו, עד הגורל, תחיו עם זה, הטוב ומה. כל הזמן היה למשוך את זה לפשוט, ובעיניי הכי קרוב לבוקס בבטן שיכול להיות. לזרוק אור על איזשהו חור שחור, יומרני מדי לנסות להבקיע מתוכו, כן? אבל אולי דווקא להבקיע לתוכו, באמצעות עבודה אומנותית. בלי יומרה באמת, לא יודע, לפצח כאן איזה סוד אטום על הקיום שלנו. אבל עם ניסיון אמיץ לקיים את התפקיד הזה של פענוח באמצעות תיאטרון. היום בחזרה, בעבודה, ראיתי את הפוטנציאל שגלום ביחסים שנוצרים בין האנשים ובין הבמאי שדרן הזה שיצרנו כאן. שהוא גם באמת מביים, מסתבר. הוא מביים בכלל לא רע, לא נגענו ככה, אבל הוא באמת, הוא חלק מהחיים שלנו. הבמה יכולה להמחיש יותר אולי מכל אמצעי אחר את הבעייתיות של מה נשאר מהאנושי שבי אחרי מה שקרה. לנסות לייצר סצנות שהן מובנות, במובן גם שכיף, שהן אוחזות, שכיף לצפות בהן, שהן מוליכות אותנו, ואז על הפלטפורמה הזאת לצבוע או להנכיח צבעים וצלילים שאי אפשר לשאת אותם. כמה זמן זה צריך להיות? דקה? 2-3.